פרשת אחרמות זו פרשה שמתארת את הכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים. איך זה קורה? את כל התיאור של שמתאר למעשה את השיא של השיא של עבודת בית המקדש. פעם שאחת בשנה נכנס כהן גדול לקודש הקודשים, איפה שלוחות הברית שניתנו מסיני, משמיים, מתפלל שם, מקטיר קטורת, פלא. בסוף הפרשה, יש פרשה שלא כל כך נראית קשורה להתחלתה. אקרא לכם איך היא מתחילה. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, אני השם אלוקיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. וכמעשה ארץ נם אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו וחוקותיהם לא תלכו. וכאן התורה אומרת, כל איסורי עריות, כל מה שקשור לנפילות בעריות, איזה אישה מותרת, איזה אישה אסורה, כל הלכות נידה, כל איסור לנעוף עם אשת איש. ואתה אומר לעצמך, רגע, מה זה קשור לשיא הקדושה של קודש הקודשים? אתם יודעים, הדבר הכי מופלא, שאנחנו קוראים במנחה של יום כיפור, את הפרשיות האלה שעוסקות בדיני עריות. למה זה כל כך חשוב? כי קודש הקודשים נבנה, לא מהכהן הגדול ביום כיפור, הוא נבנה מהחיים הפרטיים של כל אחד ואחד, מהקדושה הפרטית של כל אחד ואחד, שנזהר עם נשים בעבודה, עם נשים ברחוב, עם שכנים, עם שכנות. משם זה מתחיל. כשאדם זוכה להיזהר עם בני ביתו, עם קרובות משפחתו, נזהר, שומר. מזה נבנה בית המקדש. מזה נבנה קודש הקודשים. מזה, מהמקום הזה. ולכן ביום כיפור אנחנו מדברים על זה, קוראים את זה בתורה. והתורה בעצמה מחברת את שתי הפרשיות האלה לפרשה אחת. כתוב בספרים שזה הזמן שאדם מגיע לקודש הכי עליון. משם הוא שואב כוח להתגבר על ניסיונות שיש לו בחיים. וזה דבר שכל אחד צריך לשים מול עיניו. מכיוון שזה ניסיון שקיים לכל אחד. אין אנשים שהם מחוסנים ממנו. כולם צריכים, מהרב הכי גדול עד האדם הכי פשוט. אם יש אדם פשוט. כולם. יהיה רצון שנזכה מהזהירות הזאת להתעלות ולהגיע לקודש הקודשים. אמן ואמן. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.